יכול לעשות בחברה כבתוך שלו. תודה רבה, מתן. ולשאלה הזאת, כדי להשיב עליה, אנחנו הזמנו את פרופסור חיים לוי, לשעבר חבר בדירקטוריונים של חברות בשוק ההון, הוא דקן במרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן. וזאת השאלה בעצם שאחזור עליה, השאלה שהציג מתן חודרוב. תפקידם של דירקטורים. בוא נדבר על תפקיד הדירקטור מבחינה חוקית נכון. ומעשית. כן. מבחינה חוקית הדירקטוריון זה גוף העל שממנים בעלי המניות, והוא אחראי לרווחתם של בעלי המניות. זה באופן תיאורטי על פי החוק. כן. באופן מעשי, הדירקטורים מתמנים על ידי בעל המאה. כולם, לא אחד או שניים, כולם על ידי בעל המאה, ובמידה... איך מוגדרת האחריות שלהם? האחריות שלהם יכולים לתבוע אותם גם בפלילים. אם נעשה דבר לא טוב, אתה יכול להגיש תביעה ייצוגית כבעל מניות ולתבוע אותם בפלילים. העיצומים עליהם הוחרפו לפי החוק בשנים האחרונות. הוחרפו. רק להזכירכם, במשבר שהיה בבנק הפועלים לפני פיתוריו של דנקנר השני, דני דנקנר, אני הייתי מעורב בזה וראינו אותי בעיתונות וקראתי לדירקטוריונים מריונטות. ועל זה קצת רעשה הארץ, מי אלה המריונטות. אז אני מודיע לכם שבכל הדירקטוריונים שאני הייתי, האנשים שמופיעים בדירקטוריון מונו על ידי בעל המאה, מקבלים את המשכורת ממנו, כולל הדחצים. דחצים זה נציג ציבור, שתפקידו להגן על הציבור. הוא ממונה על ידי בעל המאה. רשות נראות לך רק שמה וי, מאשרת, אם האיש לא פלילי או חלילה לא עשה משהו רע. באותן חברות שגדן, חברת האם של, שמנה זינק דנקטר להרפתקה הפיננסית הפנטסטית שלו, הוא שולט בחברות שלו בשיעור של לפעמים 40%, לפעמים 60%. הוא לא אמור להיות השולט בכל הדירקטורים, אלא רק באחדים מהם. מבחינה תיאורטית אתה צודק, אבל הוא ממנה את כולם. בעלי המניות, מי מחזיק את כל רוב המניות? נגיד, תקח בנק הפועלים. 20% מוחזק על ידי גברת שרי הריסון, ו-80% על ידכם. נכון. קופות גמל, קופות קרנות נאמנות, להם אין זכות למנות דירקטורים. ולכן, בפועל... כך אומר החוק? כן, כן. המוסדים, בגלל ניגודי אינטרסים, לא ממנים דירקטורים. יש גם דירקטורים חיצוניים. או, את הדירקטור החיצוני, בכל חברה יש נניח 10 דירקטורים, שניים נקראים דחצים או דירקטור חיצוני שאמורים... מטעם הציבור. אבל הם לא מטעם הציבור. הם אמורים להיות מטעם הציבור. ואיזה תהליך הם יבחרים? המבחר הוא כדלקמן. בעל המאה, אני לא רוצה להזכיר שמות כי הייתי מעורב בכמה מקרים כאלה. גם פותרת מדירקטור. גם פותרתי מאחד מטעם. פונה לפרופסור חיים לוי, אני רוצה להציע אותך לדירקטור. לפני כן קודם כל בודק שאני אדם מתיישר עם צרכיו גם בין היתר. אז הוא שולח מכתב לרשות ניירות ערך, אני רוצה למנות כדחץ את פרופסור חיים לוי. רשות ניירות ערך תפקידה חותמת גומי. אם אין לי איזה עבר פלילי או משהו כזה, היא מאשרת. אתה לא אמור להיות בעל רקע שהולם. כן, אמור להיות רקע כלכלי, חשבונאי, פיננסי, כן. יש כל כך הרבה אנשים, יסמנים, שבעלי רקע, זה אגב, משכורת גדולה, גבוהה מאוד, בייחוד בבנקים זה יכול להגיע לחצי מיליון שקל לשנה בקלות, אז אני שוקל להיות יסמן או להגיד מה שאני חושב. באחד המקומות, אני התקוממתי ואמרתי שאני מתנגד להחלטה מסוימת. אני לא רוצה לפרט שלא יתבעו אותי בפלילים, כי אני, זה חסוי מה שהיה בדירקטוריון. כן. אבל אז קרא לי מישהו, הבעל המאה, ואמר לי, אני חושב פרופסור לוי בשביל רוטציה, אולי כדאי להחליף אותך. היה ברור מאוד שפוטרתי. כל חברי הדירקטוריון ידעו את זה. אבל כן. שתקו. אבל אם היית שותף להחלטה, ההחלטה הייתה מתבררת לימים, כי ההחלטה שפגעה בציבור בעלי המניות, היית יכול להתבע לדין פלילי? חד משמעי. לדין פלילי? חד משמעי. ולשלם על זה... כנסות, חד משמעי. אבל מה? עד כדי כך, אתה היית מבוטח אגב? או בדיוק. נגעת בנקודה. רוב הדירקטורים כל כך פוחדים עכשיו מהרגולציה החדשה, אומרים, רגע, אני מוכן, בוא נבדוק מה הביטוח שלי. כל דירקטור... אני עכשיו... מי משלם את הביטוח? חברת הביטוח. חברה ש... החברה? הבעלים. כן, הבעלים. זאת אומרת, אין לך בעיה, זאת אומרת, מבחינת... אבל היום אף אחד לא מוכן להיכנס לדירקטוריון. נדמה לי שהביטוח מוגבל, לא, סליחה, נדמה לי שהביטוח מוגבל עד סכום מסוים, אבל זה לא משנה. כן. בעל המאה דואג שאני מבוטח כדי שאני אשתוק. אהה. זה הפרוצדורה. פרופסור לוי, בפועל באיזו תדירות עומד הדירקטור החיצוני או הפנימי על הרגליים האחוריות ואומר לבעל השליטה, עד כאן, את זה לא. כמה פעמים זה קורה? פעם אחת נתקלתי בזה ב-17 שנים שאני הייתי דירקטור, 20 שנה, והפעם אחת היחידה זו הייתי אני. היה גם מקרה של עוד פרופסור אחד שפוטר או התפטר בבנק הפועלים. ברנע. כן,
כן, אבל אני לא יודע את כל הרקע. כלומר, אין שום אפקטיביות לממשל התאגידי, לשיטתך, שנועד לרסן ולהגביל את כוחו של בעל השליט. אפס אפקטיביות, ואני רוצה להתחבר אליך, חברת ישראל, חברה בבעלותי הפרטית, ששווה נגיד 10 מיליון שקל, אני מוכר אותה לחברה האם ב-100 מיליון שקל, אני מרוויח את ה-90 מיליון שקל, וכל בעלי המניות, שזה אתם, מפסידים. זאת חברה שלא שווה, שילמתם עבורה 100 מיליון שקל. זה קרה. זה הופיע בעיתונים, זה לא משהו חדש שאני אומר. עכשיו, אני, מכיוון שהדבר אכפת לי ובדמי, הגשתי הצעה, דיברתי עם שר האוצר, דיברתי עם רשות ניירות ערך עם היושב ראש, כולם הסכימו שאני צודק. ושר האוצר אמר לי, רעיון מצוין, בדיוק חשבתי עליו, אז הבנתי שזה רעיון טוב. ועכשיו מונחת הצעה בידי אחד מחברי הכנסת, לשנות את החוק, כך שדירקטורים החיצונים לפחות, את השניים שלושה האלה, תמנה ועדה בלתי תלויה של שופטים, אנשי אקדמיה, שהם ימנו אז אותי. אז היא תבחר עבור חברות ציבוריות את פול. הדירקטורים מטעם הציבור. בוודאי, יהיה פול. מתוך מאגר. מתוך מאגר. מה היא תתאים את, את האנשים שנמצאים במאגר? ואז אם אותו דירקטור שנבחר על ידי הוועדה, מתנגד לאיזושהי מדיניות של בעל המאה, אז בעל המאה לא יכול לבוא ולהגיד לו רוטציה? לא, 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 לא. אם הוא דחץ, אז במילא הוא לרוטציה של 3 שנים, אפשר עוד 3 שנים. אפשר 6 שנים להגיע. אז הוא לא יכול לפטר אותו. אבל הוא לא, בעל המאה לא יכול למנות מישהו שמראש הוא יסמן. אז אם אני... סליחה, מה עושה דירקטור טוב? נניח, בעסקים גדולים. כדי להבין איך מתנהלת החברה, הוא צריך בעצם לשקוד על לימוד החברה ללא הרף. נכון. הוא חייב להיות שותף פעיל בניהולה. לא, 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 לא. התפקיד הדירקטוריון רק להתערב בעניינים מהותיים מאוד. למשל, תן לכם דוגמה. אם היה דירקטוריון חזק לחברות של דנקנר או תשובה, הם לא היו מגיעים למצב הזה. אם אני הייתי בדירקטוריון שלהם והיו עושים עסקה מאוד מסוכנת, עם 90% הלוואות מהבנקים ורק 10% הון עצמי, הייתי אומר להם, זה מסוכן מדי, אל תעשו את זה. או שלא. או שלא. או שאתה אומר, זה סיכוי מלהיב. יש פה סיכון, אבל אולי... לא, אבל תראו מה שקורה. בעצם מי כל עשירי הארץ האלה? אלה אנשים בעצם לא בעלי כישרון, הם בעלי חוש יזמות ותעוזה. מה קורה? וקשרים כמובן. וקשרים כמובן, אבל אם הוא מצליח בתעוזה שלו, כל הכסף הולך אליו. ולבעלי המניות אחרים. אבל אם הוא נכשל, תספורות. זה מה שעושים. ואת זה צריך לשנות באופן מקצה לקצה בארץ, ואפשר. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לנושא של המלחמה.